לא, אבל זכה לכינוי התמנון, אני חושב שאם יש תמנון בכדורסל. שוב מסירה פסיכית של אבי בן שימול וטומפסון. קפיצה הזאת סיידסטפ, אפילו לא סיידסטפ. זה מהפינה, עם יד בפנים, סחטן. יואו. איזה כדור, אבי בן שימול. כאן משלך, אז הנה כאן אחרי הפיק אנד רול, תראה את יד ימין, אופ, מרחיק אותה מהגוף. כך שלא ניתן להגיע אליו הגנתית, יוצא אולי אפילו מחוץ לתחום המגרש. אלה דברים שאבי בן שימול עושה כל כך יפה לאורך כל הקריירה, כולל את המסירה הזאת. מה שמכונה אצלנו... אני לא לקח זריקה. עכשיו הוא נאבד את הכדור. בן שימול, מי בן צבי? בן שימול, מחזיר את זה לבן צבי אחורה, בן שימול. עוד אסיסט לפנתיאון שלו. וריצת 6-0 של אלעד. שוב בן שימול! שבע. עונה מה לאלת יש לומר על זה עם בן שימול. מכניס את זה נהדר שם לכיוון דאבנפורט. ג'ף אדריאנים שכאלה. בן שימול רוצה שלשה. אז אם באסיסטים זה לא הולך, אז אולי בנקודות אבי בן שימול עם 11. בן שימול. בן שימול, סל יפה. אז הנה חזרה מפסק זמן בצורה טובה. בן שימול, 6 דקות לסיום מעכשיו. בן שימול, איזה שימוש בגוף. דאבנפורט, סל ועבירה. בן שימול, שולדברן. מוותר על הזריקה, בן שימול בלחץ, עונה, התקפה, אימא.